אנחנו עובדים רק עם אחד. רגל אחת דבוקה לקרקע, יש לי פה רק סוויש ויש אחד. אני מושכת את זאת בשביל להגדיל את הטווחים שלי. אוקיי? אני כל הזמן חייבת אבל למשוך את הגומייה, שזה הגלייד לא יעוף. זה חייב לעבוד כנגד כוח, אחרת זה אף. ולא מציתי את כל האתגר בעצם שאני מציבה לגוף. אז יש לנו פתיחות, הבטן עובדת פה חזק, פתיחות של מפרקי ירך, מפרק הכתף, יופי, זה אחד. הפוך, אלינו, קדימה, קדימה, למתוח, חזרה, ראש עולה. ושוב כל הזמן אני צריכה לעבוד עם כוח כנגד זה שאף לי מהרגל, אז אני כל הליבה שלי בעבודה. יופי. שתיים, שלוש, רגל על המצפה. מציירת מעגלים, ופה אני מושכת כל הזמן את הגומייה, אז כל הזמן יש לי עבודה, גם פה. יופי, כנגד החלקה, כנגד כוח. וכל התרגיל האחרון יכול להתבצע עם הישבן למעלה, ואז יש לי גם אלמנט שאני מחזקת את שרירי הישבן ולצד הנגדי. הלאה, ישבן יורד, הרמתי את הרגל, הרמתי את הראש, חת חזרה. במה זה שונה מגומייה אחרת? שכולם שואלים אותי, אז תדעו, שאם אני לא אפעיל את הכוח פה, זה יחליק. זאת אומרת שאני צריכה כל הזמן, גם שזה באוויר, לעבוד עם כוח. ואת הכוח אני לוקחת מהבטן, זה לא משנה מה נעשה, הבטן שלי עובדת. תרגיל מצוין, אפשר עם, בשני הצדדים, אפשר גם עם צד אחד. שצד אחד עובד על כוח, צד אחד עובד על ייצור וחיזוק בנוסף. יופי, אוקיי? הלאה, אנחנו יכולים להכניס גם את הרגליים ביחד לאחד, אוקיי? לא צריך שניים. אם אנחנו זוג ואני רוצה לתת למישהו לעבוד איתי, עובדים באחד. פה אני מדמה את ה-100 מהפילאטיס, זה עובד, זה עובד, זה עובד, וזה יחליק לי אם אני אעזוב. עוד תרגיל, אחת, שתיים, יופי. אפשר עם שתיהן גם להיות על הקיר ולהחליק אותם על הקיר, אם קשה לי ככה, ובאותו מנח, אנחנו יכולים גם להניח אותם על הרצפה עם הגליידינג. תרגיל מעולה, מעולה לישבן.